מהצלצולים של נוקיה. שמת לב שכל צלצול איכשהו קשור לשאבן. זה נגיד הטלפון של סבתא של שאבן, לא יודע. תן לי צלצול, אז בטוח יש שאבן. אני מחפש. סתם, משהו אקראי. סתם, תלחץ משהו אקראי עכשיו. תשאיר. גם זה שאבן. זה שאבן על שקט. חלומות נפשים. מה, נגמר מצב? מה היה שם? סליחה. נכון, תבדקי אצלך. זה לא פאנקי, כן, אבל אולי יש משהו. יש 21 סגנונות של צור. וואו. נו, זה דיסק שלם. הנה, יש לי שייר. ברקע, ברקע, זה כזה. מי זה שייבן הזה? אתה רואה איזה עוד יש? וואו, זה היה טוב. פייל. אתה לא לבד, שייבן. פייל. זה שייבן גרסת הדן. טכנו. טכנו, אותו דבר. שייבן מכני. שי. שמסדרים סון צוצה. שי אמיר. שי אמיר. בוגד! לא שייבן. לא שייבן. לא שייבן. בוא נמציא איזה שהוא רפ. נייט. שי אמיר אתה בוגד, שי אמיר אתה. וואי, צריך באמת לכתוב מילים לאחת המנגינות שלך, וואי. בוא נסתור משהו. זה שייבן אקזוטי. 30 שניות של שיר הלל שייבן, יאללה. אי שם באפריקה רחוקה, אני יושב ומקשיב לך, למילותיך הנעימות, שייבן. זה שייבן בחלל. מי אלה שייבן בחלל? בוא נמציא, זה משהו מפגר כזה, לא? אי שם באפריקה, אני יושב שאבן בקשיב לך, שאבן... לא, זה כבר... זה כבר שאבן עתידני כזה. לא, עזוב. שאבן עתידני. נו, בוא. אתם יודעים שאני מפעיל את הכל. אה, כן. זה שעיון. שעיון כזה. שלוש דקות. אתה מגניב, רוקד ככה. שעיון. זה היה שאבן. מה אתה עושה? שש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 ש
מה זה? מה? טוב, בואו נראה. לא, רק קופה. מי משתין פה בשעה כזה? חייבן, מתקשר. אלו? לא. זה שיר שכבה לשי אבן. שי.
אנחנו חושבים עליך בכל שנייה, חוברת. זהו, בדיוק, זה הבעיה. מתגעגעים עליך. שי, אנחנו חושבים עליך בכל שנייה שעוברת, וזו הבעיה העיקרית. שי, אנחנו אופסיסיביים לגביך. תבין, כל הזמן הזה רציתי להגיד לך. פסור מאחוי! למה פתאום כולם צוחקים? בן משין, זה לא פיפי ברמת. כן, כן, ילדים. בן משין, זה לא פיפי ברמת. שאבן סון. טוב, אין צורך, אין צורך. טוב, נו די, אין צורך בכך. אין לך לב. וואי, אני חייב את זה. תשמע כזה סרטון. אני חייב את זה, וואי, אני עושים את זה יותר צלצול, אני אלך ברחוב את זה. וואי, אני כזה בצלוק, אלו, כן. לא, אתם מסתכלים. טוב, זה מה אתה.